ערב טוב וברוכים הבאים ל-The Voice ישראל. התוכנית שסחפה את העולם מתחילה כאן ועכשיו. ארבעה מהשמות הגדולים בתעשיית המוזיקה יוצאים למסע כדי לגלות ולטפח את הקול הבא של ישראל. קבלו את ארבעת המנטורים שלנו. שלומי שבת, מלך מוזיקת הנשמה של ישראל. המטרה שלי היא להביא זמרים ל-30-40 שנה. אני לא רוצה להביא לגמר כוכב, אני רוצה להביא לגמר אומן. אביב גפן, כוכב הרוק שסחף אחריו את דור ילדי אור הירח. אני מרגיש ב-The Voice סוג של שליחות. הקולות שאני אוהב, קולות שאחרי זה יכנסו לאולפן ויוציאו שירים מרגשים. רמי קליינשטיין, היוצר והזמר שחתום על כמה מהקלאסיקות הגדולות של המוזיקה הישראלית. אני חפש משהו מיוחד, מרגש, מישהו שיש לו את הקסם. שרית חדד, הזמרת שקולה הנדיר הפך אותה לזמרת הנמכרת ביותר בישראל בכל הזמנים. אחרי 18 שנות קריירה, זאת הזדמנות בשבילי לגלות את הזמר הבא. ארבעת המנטורים שלנו התחרו זה בזה כדי למצוא את הקול הבא של ישראל. כל אחד מהם ירכיב במהלך האודישן עם נבחרת של 14 זמרים. אבל זה לא הולך להיות קל. המנטורים לא יראו את המתמודדים, אלא רק ישמעו את קולם. הם ישבו עם הגב לבמה, כך שהמראה של הזמר, הלבוש, או אפילו הגיל שלו, לא ישפיעו על הבחירה. בתוכנית הזאת, רק הקול קובע. אתה שומע רק את הקול של בן אדם ואתה מתרגש, זה מקסים בעיניי. לשבת עם הגב אל המתמודד, לעצום את העיניים, להקשיב. והאומנות של הבן אדם, לנשמה שלו, ללב, לאופי, החיצוניות היא ממש לא... אני גם לא מבין בזה. יש בזה המון יופי, כי זה באמת שם את הוויס, את הקול במרכז. אז ככה זה עובד. אם אחד המנטורים שומע קול שסוחף אותו, הוא לוחץ על הכפתור שלפניו, הכיסא שלו מסתובב, ורק אז המנטור זוכה לראות את המתמודד שבחר בפעם הראשונה. אבל אם יותר ממנטור אחד לוחץ על הכפתור, הכוח עובר למתמודד. כולנו רוצים אותך. עכשיו הוא זה שקובע עם מי מהמנטורים הוא רוצה לעבוד. אני רוצה, אני לא יודע. במקרה הזה, המנטורים שמתחרים זה בזה, ינסו לשכנע את המתמודד למה כדאי לו להצטרף דווקא לנבחרת שלהם. אני רוצה שתהיה בנבחרת שלי, כי אני יודעת מה טוב בשבילי. אצלי? לא אתה כולם. אתה תהיה סטאר. אני הסתובבתי ראשון. אני עושה אותה גדולה. אם אתה נוחה בשרית, אתה מה זה מאכזב? אני רוצה לנצח, ואיתך אני אוכל לעשות את זה. אז במי את בוחרת? אני אבחר בשרית. רבי, אני אלך איתך. אני אלך עם הבת ילדות שלי. אני מוכרת בשלומי. יוס! אבל אם אף מנטור לא מסתובב, המתמודד מחוץ לתחרות. אחרי גיבוש כל הנבחרות, כל אחד מהמנטורים שלנו ילווה וידריך את 14 המתמודדים שלו כדי להגיע לביצוע המושלם בשלב ההופעות החיות. בשלב הזה, אתם בבית תצביעו ותקבעו מי יהיה הזוכה הגדול של The Voice. אני כל כך הרבה שנים במקצוע הזה ואף פעם לא התרגשתי ככה. זו הזדמנות של פעם בחיים. The Voice זה ההזדמנות שלי לצאת אל העולם. זה חלום שחלמתי אותו מגיל 6. בלי מוזיקה אני לא מרגישה בחיים. כל כך הרבה זמן חיכיתי לרגע הזה והנה זה קורה. האודישנים של The Voice מתחילים עכשיו.